שלום לך תל אביב סיטי. שלום לכם אי סדר, חוסר שקט, תזזיתיות, אקסטטיות. שלום להכל מעכשיו לעכשיו, לדחוף, לזריז, לתזרום. שלום גם לך, אני צריך את זה לאתמול. שלום לך ממלכת היה בסדר של המאלתרים. אימפריית הבערך של קיצורי הדרך. שלום למעצמה העולמית של האנשים שלעולם לא יעמדו בתור. למולדת החוצפה. וכן, ברור, שלום רב למקום שבו התחוללה המצאת הבלגן. ברוכים הבאים למקום שבו שום דבר לא נעשה לפי הספר, שכל החוקים בו נועדו להישבר. ברוכים הבאים לעיר שבה קופסאות הן מיותרות לחלוטין, משום שכולם חושבים מחוץ לקופסא. אז ברוכים הבאים. ברוכים הבאים לבואו נעשה הכל אחרת, לבואו נמציא את זה מחדש. ברוכים הבאים לעיר, לא לעיר, לעיר הבירה של הרעיונות הגדולים. הרעיונות שמחוללים את השינויים הגדולים באמת. ברוכים הבאים למועדון מחוללי השינוי של אוניברסיטת תל אביב. ותודה על היותכם הניצוץ שמצית את אש ההמצאה שלנו, שמזינה את כל הרעיונות הללו, שמשנים יום אחרי יום אחרי יום את המציאות. ברוכים הבאים למסע בעקבות הלא נודע. ברוכים הבאים לאוניברסיטת תל אביב. מה שראיתם עכשיו זה סרטון לקמפיין הבינלאומי של אוניברסיטת תל אביב לגייס מיליארד דולר לאוניברסיטה תוך 10 שנים. סכום זה ירחיב את יכולתה של האוניברסיטה, בין היתר לסייע לסטודנטים, לספק מלגות מחקר, לתלמידי מחקר, לשפר את תנאי הלימוד ברחבי הקמפוס ולאפשר הזדמנויות לתרומה לקהילה. כך נקדם את הרעיונות הגדולים שיחזקו את מעמדה של ישראל בארץ ובעולם. שוב בוקר טוב. אני מבקשת ראשית להודות לשותפות שלנו למפגש פורום זה. תודה לשלומית קמינקה, דוקטור שלומית קמינקה, מנכ"ל העמותה לניהול פיתוח וחקר משאבי אנוש, ולמירב הפריון, מנהלת פיתוח עסקי של העמותה. תודה רבה. תודה רבה לספי בנעים, מנהלת המרכז לפיתוח קריירה ולצוות שלה. תודה לפרופסור אורלי חסקה, סגן דיקן הפקולטה לניהול. תודה לאוזי נבון, מנכ"ל אורקל שיבוא גם כן להרצות כאן. תודה גם לכל דוברי הפאנל בהמשך, לרחל לבני מרדכי, מנהלת משאבי אנוש באינטל. דניאל אופק, מייסדת פרלמנט 51. בועז קץ, מייסד וגליה נבוס, המנכ"ל משאבי אנוש של ביזאבו. דפנה רוזנבלום, אביטל ציפורי ונטר בונדי, מקימות אקסטנד. תודה רבה לצוות מוזיאון הטבע, לתמי צדוק, מנהלת השיווק. ולגלית בן שחר עבדי, מנהלת מחירות ואירועים. ותודה מיוחדת לצוות ארגון הבוגרים, איילת סעדיה ומתן סגב, על ההיערכות לאירוע. בלעדיהם זה לא היה קורה. תודה רבה. וכמובן, תודה רבה לכם, סמנכ"לי משאבי אנוש, שהגעתם למפגש השני הזה באוניברסיטה. בחרנו לקיים את האירוע במוזיאון הטבע החדש, שנותן לכם הצצה ראשונית לפני כולם במקום הנפלא הזה. ולכן גם המושב באודיטוריום המרווח הזה, שכבר מוכן, ולא בעולמות הקטנים יותר, שעדיין לא מוכנים. אז קודם כל, מי בפעם הראשונה במפגש הזה? נהדר. ומי כאן בוגר אוניברסיטת תל אביב? וואו, איזה מרשים, תודה רבה. אז אני מבקשת להתחיל במצגת. אז קודם כל, אוניברסיטת תל אביב במספרים. יש לנו 1,040 חברי סגל, 29,000 סטודנטים, ו-180 אלף בוגרים. לגבי הסגל האקדמי, יש לנו כאמור 1,040 חברי סגל אקדמי בכיר, אנחנו מקום 24 במספר ציטוטים פר סגל, ובין 100 אוניברסיטאות החדשניות בעולם. אנחנו מקום 29 בפטנטים, ומקום שלישי במענקים של המחקר, של מועצת המחקר האירופאית לצעירים, ואנחנו בין 200 האוניברסיטאות המובילות בעולם על פי כל המדדים. אז מי זאת קהילת הסטודנטים? ראשית, יש לנו כאמור 29,000 סטודנטים, זו הבחירה הראשונה של הסטודנטים בארץ, מתוכם יש 55% הם נשים. יש לנו כ-1,100 סטודנטים בינלאומיים, וזו אוניברסיטה עם אלופי הפסיכומטרי. כפי שתוכלו לראות בשקף הבא,
המתקבלים לאוניברסיטת תל אביב, יש להם את האחוז הפסיכומטרי הגבוה ביותר. ולכן הם צריכים להיות הבחירה הראשונה שלכם שאתם חושבים על גיוס מועמדים. בוגרי אוניברסיטת תל אביב, אז מי הם? 180 אלף בוגרים, 30% ממובילי תל אביב 100, בוגרי מנהל עסקים של אוניברסיטת תל אביב, מדורגים במקום ה-11 בעולם והראשון בישראל. גם בוגרי רפואה, משפטים וחשבונאות, מובילים בשיעור המעבר ובציונים בבחינות ההסמכה הארצית. ובחודש שעבר היה מדד של כלכליסט, הוא בחר מתוך 50 המנהלים הטובים ביותר, יש לנו 15 מנהלים בתוך הרשימה, זו הרשימה הגדולה ביותר, זו המובילה ביותר בכל המנהלים מכל האוניברסיטאות. תוכלו להתרשם מהרשימה המפוארת הזאת. דבר נוסף שאנחנו מאוד גאים בו, לפי דירוג פיצ'בוק, אוניברסיטת תל אביב מקום תשיעי בעולם, שנה רביעית ברציפות של יזמים, תואר ראשון מגייסי און. אוניברסיטה הראשונה זה סטנפורד, השנייה זה ברקלי, ואנחנו מקום תשיעי בעולם, האוניברסיטה היחידה מחוץ לארצות הברית, והראשונה כמובן בישראל. עוד דירוג שאנחנו מאוד מאוד גאים בו, זה דירוג סאג', שבו אנחנו יודעים שהבוגרים שלנו הם מקום שמיני בעולם, שמייצרים חברות של מיליארד דולר. אז מה הם מטרות ארגון הבוגרים? רק למי שלא ידע, ובגלל שיש כאן מגוון מאוד רחב של בוגרים גם, לפני 3 שנים פרופסור קלפטר החליט להקים, נשיא האוניברסיטה החליט להקים את ארגון הבוגרים, והמטרות שלנו זה לטפח את הקשר בין הבוגרים לבין עצמם, ובין הבוגרים לבין המוסד. אנחנו כמובן רוצים לבנות קהילה חזקה ומשפיעה, המטרה שלנו היא לחזק את המוניטין של האוניברסיטה בארץ ובעולם, ואנחנו מעודדים אקטיביזם חברתי. למען חברה טובה יותר. אז רק ככה לסבר את האוזן, יש לנו כאמור 180 אלף בוגרים, מתוכם רבע הם בוגרי הפקולטה למדעי הרוח. כשסיפרתי לכם על דירוג פיצ'בוק של היזמים, רבע מתוכם הם יזמים ממדעי הרוח. אז הבחירה גם אולטימטיבית בשבילכם שאתם בוחרים את המועמדים שלכם. הקהילה שלנו היום מונה 60 אלף בוגרים, זאת אומרת מתוך 180 כבר 60 אלף בוגרים תויבו, והיום תייבנו עוד כמה אחדים בזכותכם. תודה רבה. אז בתוך הקהילה של ה-60 אלף, יש לנו 25 אלף קהילה של צעירים עד גיל 35, 35 אלף הם בוגרים מגיל 35 ומעלה, יש לנו קבוצה של 3,600 יזמים שאנחנו מאוד מטפחים אותם, ושהם גם כמובן מעניינים אתכם, ויש לנו 1,000 בוגרים מובילים, זו קבוצה שאנחנו עובדים עליה מאוד קשה כדי להגיע אליה, ועוד קבוצה שאני חושבת שבין החברות, יש כאן הרבה חברות בינלאומיות, יש לנו 20,000 בוגרים בחול. 10,000 הם בוגרים של בית הספר הבינלאומי, זאת אומרת שאפשר לחשוב גם על מועמדים שחיים בחול, לחברות הבינלאומיות. יוזמה חברתית שאוניברסיטת תל אביב יצא בה בשנה שעברה, שאנחנו מאוד גאים בה, זה שכאשר סטודנטים לתואר ראשון, חלק מחובות התואר שלהם הם מחויבים באקטיביזם חברתי, יש להם קורסים בכל הפקולטות שבה הם מחויבים לפעילות חברתית. ואנחנו, ארגון הבוגרים, לקחנו על עצמנו באופן מלא לאסוף כספים דרך הבוגרים לחלק היישומי של הפרויקט, כי הפרויקט הזה הוא מאוד יקר, רק לסבר את האוזן, כל קורס עולה 80 אלף שקל, האוניברסיטה משלמת 50% על החלק האקדמי, ואנחנו מנסים לגייס כסף לחלק היישומי. החלק שלכם הוא החלק החשוב לנו היום, מה אנחנו מבקשים מכם? קודם כל לשתף פעולה עם המרכז לפיתוח קריירה על ידי הופעה ביריד התעסוקה. דבר נוסף שהיינו מבקשים ממכם, לפתוח את המשרות המוצעות שלכם לבוגרי האוניברסיטה לפני אחרים, לתת לנו חלון הזדמנויות קצר יותר לפני אחרים. ומה שאנחנו מבקשים מכם, ובתום האירוע אם תוכלו להירשם, ביריד התעסוקה ב-15 במאי, אנחנו נקיים מפגש או מושב לבוגרים בלבד, מ-9 עד 10, ואנחנו היינו רוצים מי מכם שיסכים להיות מרצה בסגנון TED למפגש הזה בקרב הבוגרים, אנא יירשמו, זה חשוב לנו מאוד. ועכשיו, מי שלא נרשם, אנא תנו לנו לייק לעמוד הפייסבוק שלנו. תודה רבה, ואני מבקשת להזמין את שלומית קמינקה לשאת את דבריה.